מזמור ט"ז. מכתם לדוד. שומרני אל, כי חסיתי בך. אמרת לאדוני, אדוני אתה, טובתי בל עליך. לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם, אחר מהרו. בל אסיך נסקיהם מדם, ובל אשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חיליותיי. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בל אמות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אורח חיים, סובה שמחות את פניך, נעימות בימינך נצח.